שלום לכם צופי דברות היקרים וברוכים הבאים לתוכנית הלכה למעשה. כאן בתוכנית אנחנו עושים סדר על כל הנושא ההלכתי, כל שאלה בהלכה, כל ספק בהלכה, זה המקום, לשלוח לכאן את השאלות ואנחנו בעזרת השם נעשה סדר ונענה לכם תשובות בכל שאלה הלכתית. איתנו באולפן כמובן הרב הגאון הרב ירון אשכנזי, ראש קו ההלכה וחבר ועדה בהנהלת ארגון הידברות, בהנהלה רוחנית בארגון הידברות, שלום כבוד הרב. שלום וברכה עקיבא, שלום לצופים היקרים. מה שלומך הרב? השתבח שמו לעד, כל עוד שאנחנו עסוקים בדברי תורה וזוכים אה, ללמוד יחד תורה, אין דבר יותר גדול מזה. ברוך השם, הרב, התוכנית הזאת היא עמוסה גם משאלות צופים וגם בהמשך יהיה איתנו הרב יוסף דורפמן, הוא מומחה כשרות עולמי, אנחנו נדבר גם על הנושא הכשרות. וממש, אני רוצה ממש להתחיל אם אפשר בשאלות של הצופים, בואו נתחיל מיד. אז ככה, קיבלנו באמת המון המון שאלות, ואני שוב מזכיר לכם, צופי דברות היקרים, אם יש לכם איזושהי שאלה או בעיה בהלכה, תשלחו הודעה לכתובת וואטסאפ שמופיע מטה, יגיע לכאן, מכאן לרב, והרב בעזרת השם יענה על השאלות. הרב, שאלה ראשונה, שלום לכבוד הרב, אני רוצה לעשות בדיקה למזוזות. האם יש בעיה לעקור מזוזה? מה עליי לעשות? כן, אז קודם כל בוודאי שיש חיוב לבדוק מזוזות פעם בכמה זמן. פעמיים בשבע שנים יש נוהגים לעשות את הבדיקת מזוזות, בודקים את המזוזות פעמיים בשבע שנים, אז כאשר אני בודק, מוציא את המזוזה לבדיקה, בהחלט שאני עוקר אותה מהמקום כדי לבדוק את המזוזה אצל המגיע של המזוזות. כאשר אני עוקר את המזוזות, אני לוקח אותה מבדיקה, רצוי שלא לישון בלילה בלי מזוזות. אז או שישים מזוזה חליפית, או שידאג או מהבודק שישים, שיחזיר uh, את זה באותו היום? או שכן, שהכי טוב זה כמובן שבאותו יום לקחת לבדיקה, יש מגיע, בודק את המזוזה, מחזיר את ה... בסוף היום, אתה בא לפני שהילדים הולכים לישון, קובע את המזוזה. צריך עכשיו... לברך אחר כך עוד פעם? מצוין, כאשר אתה קובע מזוזה אחרי בדיקה, אתה צריך לברך. אם המזוזה נפלה מאליה ואתה מחזיר אותה, פה יש לנו ספק ברכות להקל שלא, לא מברכים. לא צריך לברך. כאשר המזוזה שלי נפלה ובאתי, החזרתי אותה. אבל אם זה המזוזה, לקחתי אותה לבדיקה, או שהחלפתי במזוזה חדשה, אני צריך לברך. עכשיו, כל זה, מה שאמרנו, עקיבא, זה דווקא ב כאשר לקחת את המזוזות והחזרת באותו יום. מה קורה עכשיו אם אני יודע שיש לי כמה ימים שעכשיו לא יהיה לי מזוזות? אז כמובן שזה לא ללכתחילה, אנחנו מתחילים עם פתרונות שהם דיעבד. אם אני משאיר חדר אחד לצורך העניין מזוזה, עדיף שכל בני הבית ישנו באותו חדר. לצורך העניין, נגיד, אפשר, יש כאלה שנוהגים להשאיר את המזוזה של פתח הבית, להשאיר אותה בפתח, לקחת את כל המזוזות של החדרים, ואז כביכול כולם כלולים במזוזה של פתח הבית, בסוף מחזירו את המזוזות של החדרים, ואז לקחת את, את, את המזוזה של פתח הבית לבדיקה. זה עוד פעם, פתרון של דיעבד. נתחילה... להביא מזוזה חליפית או להחזיר באותו יום, זה הכי טוב. תודה רבה לרב על התשובה לשאלה הזאת. שאלה נוספת שואלת אודליה, ממתי צריך לספור את השש שעות בין בשרי לחלבי? האם מברכה אחרונה או ברכת המזון או מסיום הארוחה? האמת היא שהשאלה, שאלת חכם חצי תשובה, אבל כאן השואלת הנכבדת, חכמה. היא חכמה בוודאי, אין שאלה, אבל uh, היה לה חסר פרט. אנחנו לא, לא מונים את זה, לא מסיום הארוחה ולא מהברכה. מונים את זה מסיום אכילת הבשר. כלומר, אם עכשיו אכלתי לצורך העניין חמין, זה הכל בשר, כן? אז כן, ברגע סיום אכילת החמין, אני מונה את השש שעות. אבל אם אכלתי ארוחה בשרית, לצורך העניין... הביאו בתחילת הארוחה את הקבבים ואת הזה, אחרי זה המשכתי לאכול אורז, תפוחי אדמה, אפילו שהיו בתוך אותה צלחת. והפיצוחים. והפיצוחים, וכדומה, לא... לא סיום הארוחה, מסיום אכילת הבשר. זאת מתי, מתי שהוא עשה את הביס האחרון, אפשר לומר, של הבשר, זה של הבשר, מאז הוא מתחיל לספור את השש שעות. כן, אם הוא יודע לצמצם בדיוק את השעה, בדרך כלל אנחנו לא תמיד <אז> אוחזים, אכלת <אכל> את <הארוחה>, <אכל> את ארוחה, אתה אוכל את זה, אתה לא יודע. אם את הביס האחרון נתת על הבשר, או את הביס האחרון נתת על התפוח אדמה. אבל אם אתה יודע להבדיל בין שני הדברים, סיום האכילה של הבשר עצמו, הוא אז מתחיל המונה לדפוק. עכשיו הרב אם נגיד אדם ספר חמש וחצי שעות, רבע לשש שעות, חמש שעות, ארבעים וחמש דקות, פתאום מגיע לו איזשהו פרוזן טעים חלבי, הוא יכול לגנוב את הרבע שעה, כי אני יודע שיש מקומות הרב, נגיד בהולנד, שלא מקפידים דווקא על שש שעות. מה לך אומרת? Uh, קודם כל, uh, להולנדים, מותר אחרי שלוש שעות, כמו שאמרת, כך הם נוהגים. יש גם uh, היקים נוהגים להמתין שעה אחת בין בשר לחלב. Oh. כן, נוהגים להמתין רק שעה אחת. אבל uh, מנהג ישראל, גם אשכנזים, גם ספרדים, להמתין שש שעות. יש מחלוקת, הפוסקים, האם uh, מספיק חמש וקצת, או צריך שש? להלכה אנחנו נוקטים שצריך להמתין שש מלאות, אלא אם כן. למשל, יש עכשיו, בן אדם נמצא, לא עלינו, נמצא, או יולדת, בית חולים. אז יולדת עוד זה כבר יותר קל, כי יולדת היא בגדר חולה. חולה לא צריך להמתין שש שעות, מספיק לו לא שעה. כנ"ל אז מניקה, אישה שמניקה צריכה חלב לילד, אם היא צריכה לאכול חלבי כדי להעשיר לה את החלב. אז היא לא צריכה להמתין שש שעות, היא יכולה להמתין פחות. אבל גם למשל חיילים בצבא, או בחורים בישיבה, או הם, אנשים שנמצאים, יש ארוחות קבועות, ופתאום הגישו לו את הארוחה, אחרי חמש וחצי שעות, מגיעה ארוחה חלבית. וזה עלול לגרום ל... לפעמים במלונות זה דבר כזה. צדיר. אז במלון יש לך, אתה יכול לקחת לחדר להמתין עוד חצי שעה. לא יקרה כלום אם תמתין עוד חצי שעה. לא צריכים להמתין ל... לה... רגע yeah, שיוצא yeah, המגש, שכולם, הרב ש... אומר, ההלכה היא להמתין שש שעות. מקום מנת... צורך גדול, יש מקום להקל בפחות, אבל לפחות הפחות שיעברו רוב שש שעות, מקום צורך גדול. תודה רבה לרב על התשובה, הנה גם אודליה קיבלה את התשובה לשאלה שלה. שאלה נוספת, אה, ככה, שלום כבוד הרב, לגבי שימוש בסמרטוט של מטבח בשבת, השיש מתלכלך וחייב לנקות אותו, איך עושים זאת? וגם לגבי, לגבי שטיפת הבית אחרי שהאחיינים אוכלים בארוחה. כן, אז גם פה השאלת החכמה יודעת וברור שאסור לשחות סמרטוט בשבת. יש לנו דין של איסור סחיטה. איסור סחיטה הוא מחולק לשתי, לשני איסורים שאנחנו תמיד צריכים לדון בהם. א', מצד איסור דישה, ככל זה נקרא, כשאני שוחט פרי, פרציתי את המשקה מתוך האוכל, זה נקרא איסור דישה, ואו איסור שני, איסור של מלבן, זה שייך בסחיטת סמרטוט. כשאני סוחט את הסמרטוט ושם אותו אה, על הכיור, ויכול, סחטתי אותו כדי שהוא לא יתעפש, שלא יתלכלך, שלא ייגמר מהר, אני סוחט אותו, זה למעשה הכיבוס של, של הסמרטוט, זה מה שמכשיר אותו גם זה כן, שימוש טוב. אתה מבין מה השאלה שלה? היא לא רוצה לסחוט אותו, היא רוצה להעביר ככה סמרטוט על השיש. אז כן, נכין, יפה. סמרטוט על השיש הוא בהכרח גורם לסחיטה. גם כשהיא עכשיו רוצה רק להעביר את הסמרטוט, הוא גורם לסחיטה. אז לכן, סמרטוט זה בעיה אם אני סוחט. כאשר יש לי אה, מעט לכלוך, או משהו כזה, שאני רוצה להעביר איזשהו אה, סמרטוט יבש לגמרי, לא, לא לך. סמרטוט יבש לגמרי כדי לנקות את הנגיד סלק שנפל על השיש, רוצים קצת לנגב את זה, צורה של ניגוב, וזה נשאר מלוכלך. לא מרטיבים את הסמרטוט אחרי זה, שלא ייכנס הצבע של הסלק בסמרטוט, אז יש מקום להקל עם זה מעט מאוד, באופן של חשש סחיטה. אבל אם יש חשש סחיטה, זה בעיה. זה לגבי העניין של הסמרטוט. לגבי העניין של השטיפת הבית, אז היום בזמננו, כתוב בשולחן האורח מבואר, שיש בעיה לכבד את הבית, לפי דת אה, הרמה, יש בעיה מצד, אה, גם, גם בקרקע מרוצפת יש בעיה. לפי מרן, שולחן ערוך, הספרדים אומרים שאין שום בעיה. מה שאנחנו נוהגים היום... אבל לא ספונג'ה עם כל הגלי והמים. אז לא, מה שעושים, הגליב. להעביר מג"ב, עוד פעם, בגלל שיש בעיה של סחיטה עם הסמרטוט, אז רק מג"ב עם מים. אה. אתה שופך מים, מעביר את זה עם המג"ב. בלי סמרטוט אחריו. בלי סמרטוט אחריו. תודה רבה הרב, שאלה נוספת שקיבלנו, שלום לכם, צפיתי בתוכנית הלכה למעשה ביוטיוב והייתי רוצה לשאול, האם מותר ליטול ידיים שלאחר בית הכיסא בלי נטלה, ואם כן מה, לקור, מה המקור לכך, בתודה, צופה, מעריכה ומרוצה. נראה לי הרב דיברנו על זה בתוכנית שעברה, והנושא של נט... נטילת ידיים אחרי... יכול להיות, אני לא זוכר כך. כל כך, אבל uh, בהחלט אפשר ליטול ידיים גם שלא בכלי, כל העניין של חיוב בכלי זה רק בכלי, בנטילה של בוקר או בנטילה של סעודה ויש לנו, אם כבר דיברנו על נטילת ידיים עקיבא אז כדאי שרק נסביר לצופים איך עושים את הנטילת ידיים שמי שלא יודע בבירור איך עושים את זה אז כדאי שנסביר לו אז כאשר אדם קם בבוקר הוא עושה נטילה לסירוגין מה זה סירוגין? שלוש פעמים לסירוגין, על כל יד זה אומר אני לוקח את הכלי, עושה על יד ימין, יד שמאל, יד ימין, יד שמאל, יד ימין, יד שמאל. זה נקרא שלוש פעמים לסירוגין. לאחר מכן, כאשר הידיים רטובות עדיין, אני עוד לא מנגב אותן, אני מרים את הידיים ומברך על נטילת ידיים, גם בבוקר. בנטילת ידיים של סעודה כנ"ל רק הבדל אחר. אני עושה שלוש פעמים על יד אחת, שלוש פעמים על היד השנייה, ואז מרים את הידיים ומברך על נטילת ידיים ומנגב את, ה, את הידיים. לאחר נטילת ידיים של סעודה, עקיבא וזה דבר שמאוד חשוב לומר לצופים היקרים שלנו, אסור לדבר. לא מדברים אחרי נטילת ידיים. עד אחרי שתואמים את הפת. גם לא את ה... נו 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 נו, כולל בין לבן. אם רוצה לזרז, להגיד שיבואו, אולי כן, אבל יש אנשים שלפעמים מגיעים, אתה יודע, הם לא יודעים בדיוק את ההלכות, נוטלים ידיים, הם אנשים מאוד מנומסים גם, מדרך ארץ, באים, מתיישבים על השולחן, אז אומרים, כמה סלטים הבאתם, איזה יופי, עכשיו, הם לא יודעים, צריך לדעת לא לדבר לאחר הנטילה. רק עד שאוכלים את הלחם, טעמת מהלחם, מכבוד, אפשר להמשיך לדבר. אז עכשיו לגבי הנטיית ידיים של בית הכיסא, של שירותים, אחרי שיוצאים משירותים, נוטלים שלוש שפעמים לסירוגין, לא חייב כלי. את זה פוסק גם כן מרן הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, בילקוט יוסף, בסימן ד', מבואר שם שלא חייב כלי. תודה רבה לרב לתשובה לשאלה הזאת, ואני מזכיר לכם את צופי דברות העיקריים, אם יש לכם שאלה כלשהי בהלכה, אתם יכולים לשלוח אלינו לכתובת טלפון שמופיע מטה בוואטסאפ, יגיע לכאן והרב, הגאון הרב ירון אשכנזי בעזרת השם, יענה לנו על השאלות ההלכתיות. אפשר כמובן, עקיבא, כמו שאנחנו אומרים כל שבוע, הם, גם לאלו שצופים בנו לאחר התוכנית, יכולים לשלוח שאלות לוואטסאפ. ובעזרת השם נשתדל להשיב עליהם בתוכנית הבאה אם ירצה השם. כמובן, יש גם את קו ההלכה, ששם אפשר להתקשר 24 שעות. 24 שעות ביממה. בשש שפות. שש שפות שונות, מעל 200 רבנים שמפוזרים, ובכל רחבי הארץ פשוט עונים לכם, הצופים. כדי להזכיר את, את המספר פה. 073-3333-300, זה הטלפון של קו ההלכה, מתי שתרצו מי. צאת השבת ועד כניסת השבת שלאחר מכן, רבני קו ההלכה זמינים לענות לכם על כל שאלה הלכתית. זכינו שהגאון הרוב, הגאון הרב ירון אשכנזי עומד בראש קו ההלכה, והוא איתנו כאן בתוכנית כל שבוע לענות לנו על השאלות. זכות גדולה. הרב, שאלה אחרונה בינתיים בשלב הזה. האם אישה אחרי לידה צריכה לומר ברכת הגומל, ואם כן, עד מתי זה אפשרי? וגם, האם היא צריכה לומר זאת מול עשרה גברים, הכוונה במניין. Um, כן, התשובה היא קודם כל כן. אישה אחרי לידה צריכה לברך ברכת הגומל. המנהג הוא שמברכים ברכת הגומל או בליל הברית מילה, כלומר, כאשר עושים את הברית יצחק, אז האישה מברכת ברכת הגומל בפני עשרה גברים, או um, בברית עצמה, באישת הברית עצמה, אז האישה מברכת את הגומל. המצווה היא על האישה עצמה, כמובן. ולא על בעלה שיוציאו אותה ידי חובה, דווקא היא שתברך. לה נעשה הנס, היא שתברך. אם היא לא בירכה בברית, עד מתי היא... אם היא לא בירכה, אין לזה גבול ושיעור, יכולה לברך גם לאחר מכן, עד מתי שהיא רוצה. כמובן, לכתחילה, סתם ככה, באופן כללי, עקיבא, כאשר אדם צריך לברך ברכת הגומל, לכתחילה, הוא צריך לברך את ברכת הגומל תוך שלושה ימים. מהזמן ש... למשל, אדם נשא נסיעה. נסיעה ארוכה, אז אם הוא נעשה נסיעה ארוכה, יותר מ-72 דקות בדרך בין עירונית, הוא צריך לברך ברכת הגומל לפי מרן הש... הרב עובדיה ושולחן ערוך, אפילו בנסיעה בתוך הארץ, מברך ברכת הגומל. האשכנזים נוהגים רק אחרי טיסה לברך. אז נגיד אדם טס במטוס, שזה לכולי עלמא, גם אשכנזים וגם ספרדים מברכים. תוך שלושה ימים, לכתחילה. אם הוא לא ברך, אפשר גם אחרי זה. תוך שלושה ימים, לדאוג לברך ברכת הגומל. תודה רבה לרב. אנחנו נצא להפסקה מוזיקלית קצרה. מיד אחרינו, יהיה כאן הרב יוסף דורפמן, מומחה עולמי לכשרות. נשאל אותו שאלות בנושא כשרות. כבר אנחנו חוזרים. אני זוכר עוד את ריח הבשמים בגינה בערב יום שישי בית כנסת וחולצה לבנה אני זוכר סיפור קבוע ליד השולחן איך צחקנו צחוק פרוע לא הרגשנו את הזמן אתה אף פעם לא לבד דבר איתו הוא שומע גם בלי לומר אף מילה, גם כשהשמש תשקע הוא מאיר בתוך ליבך. אתה אף פעם לא לבד, קשה לראות, אני יודע. הוא עוד חלק ממך, הוא אוהב אותך, בסוף כולנו זה חג. אתה אף פעם לא לבד. עברו כבר די הרבה ימים שלא חלמתי אותך ולפעמים אני פוחד שהתרחקתי ממך יש רגעים בהם שומע את קולך בקולי אגב שוב השוב בוקר, אל תשכח גם אותי. אתה אף פעם לא לבד, דבר איתו או הוא שומע, גם בלי לומר לא אף מילה, גם כשהשמש תשכח, הוא מלין בתוך ליבך. אתה אף פעם לא לבד. קשה לראות, אני יודע. הוא עוד חלק ממך, הוא אוהב אותך, בסוף כולנו זה חג. אתה אף פעם לא לבד, דבר איתו, הוא שומע... שמש תשכר, הוא מאיר בתוך לבך. אתה אף פעם לא לבד. קשה לראות, או מי יודע. הוא עוד חלק ממך, הוא אוהב אותך, בסוף כולנו זה אחד. אתה אף פעם לא לבד. חשבנו אליכם, צופי דברות היקרים, אתם על תוכנית הלכה למעשה, התוכנית שעושה סדר בכל הנושא ההלכתי, יחד עם הגאון הרב אורן אשכנזי. לצורך העניין, גם הזמנו לאולפן את הרב יוסף דורפמן, מומחה כשרות עולמי, נשאל אותו שאלות בנושא כשרות. שלום לכבוד הרב. שלום וברכה, עקיבא, שלום וברכה הרב. מה שלומך? ברוך השם. בוא תספר לנו קצת, במסגרת העבודה שלך כמשגיח כשרות, הבנתי, אתה גם מסתובב הרבה בעולם, מה, מה מה סוג העבודה? כשרות זה דבר שהוא דבר עם הרבה אחריות. אני תמיד אומר שמשגיח כשרות הוא גם צריך להיות בלש. לא רק משגיח כשרות, כי הוא צריך תמיד לפקח. האחריות היא על הגב שלי, בתור משגיח או בתור מפקח או אחראי נותן כשרות. כשאדם קונה מוצר, אז הוא רוצה מוצר שהוא כשר, שיש עליו חותמת, שיש עליו משהו שהוא כשר לאכילה. ואם אני לא נמצא לדוגמה במפעל או לא נמצא בעסק, אז ועושים מה שהם רוצים, אז המוצר הוא לא כשר. אז גם אני אתן, זאת אומרת, גם אני יכול, זה, אני מכשיל את הציבור בדבר הזה, וגם כן הרבנים עצמם, שנותנים את הכשרות, אני מכשיל אותם, שהם חתמו על מוצר שסמכו עליי. זאת אומרת, כמובן שמשגיח חייב להיות ב, ב, במפעל, בעבודה, בואו ניקח את זה נגיד לעולם המסעדות. עכשיו אני רוצה לצאת למסעדה, מה עליי לדעת כשאני נכנס למסעדה שכתוב שם כשר, או כשר למהדרין, על מה אני צריך להסתכל? אז דבר ראשון חשוב מאוד שנכנסים למסעדה או לכל מקום של אוכל, זה לדבר עם המשגיח. לראות שיש משגיח במקום. כמובן, קודם כל תעודה, תעודה בתוקף, אדם אבל צריך... אבל אם יש תעודה, לא מספיק משגיח. לא הבנתי. אם יש תעודה, זה לא מספיק, צריך גם ללכת לחפש את המשגיח. צריך לדבר עם המשגיח, כי תעודה, יש גם זיופים של תעודות, יש לפעמים שמורידים, הרבנות הורידה תעודה, ובעל העסק לא נתן אותה, וזה נשאר עדיין על הקיר. לכן בדרך כלל בתעודות רשום מספר של משגיח, אם הוא לא נמצא במקום, אפשר לחייג אליו, לשאול אותו אם הכל בסדר, אם הכל תקין, וכל מיני שאלות שבכשרות, איזה ירקלים, מי שוטף, בישולים, חשוב מאוד לדעת לגבי הבישולים, שיש הבדל בין ספרדים לאשכנזים לגבי בישולים, בישול אקום, בישול של גוי, מה הדין בזה? אז כמובן, אדם צריך לשאול את השאלות המתאימות, את המשגיח, וככה הוא יוכל לדעת אם המקום הזה כשר ברמה שלו, או לא. אני אתן לך באמת, עקיבא הייתי רוצה לחדד את דברי הרב בנושא הזה של בישול גויים. הרי היום הרבנות היא כמובן מקפידה על המינימום האפשרי כדי לאפשר לכמה שיותר אנשים לאכול דבר שהוא כשר. לכן הם הולכים מראש על, על המינימום. המינימום לפעמים הוא ניתון, נידון במחלוקת שהוא לא מוסכם. לפי כל השיטות, רק סומכים על, על המקילים כדי לאפשר כמה שיותר לאנשים לקיים את, ה, את ההלכה. עכשיו, לצורך העניין, אם יש לך במסעדה או בסטקייה או בכל מקום אחר, יש גוי ששם את, את הסטק על המשטח, הספרדים זה בעיה, זה בשול גויים. האשכנזים מקלים בזה, כן. האשכנזים אומרים, מספיק שאתה מדליק את האש, אז הגוי יכול להניח. ספרדים, לפי הספרדים, לפי השולחן ערוך, יש בזה בעיה שבישול גויים זה אסור על פי ההלכה, אסור. לכן, כמו שאומר הרב, אדם צריך לשים לב שאין פה בישולי גויים, אז הוא צריך לשאול, אם הוא נגיד הוא רואה שיש מישהו שהוא לא יהודי שנמצא שם על המשטח, הוא צריך להגיד, אולי שיהודי ישים לו את זה, שלא יהיה בעיה של בישולי גויים. אז נשמע יש תעודה ב... עם כל העבודה אני צריך לעשות בעצמי, אותו לקוח שמגיע צריך לבוא ולהסתכל, לדבר, סומך על התעודה הקיימת. כן, התעודה היא, מראה שאנחנו, יש לנו מקום שהוא כשר. עכשיו, יש רמות בכשרות, כמו שציינו, גם כמו שציינת בהתחלה. זאת אומרת, יש מושג שזה הבסיסי, שזה רבנות, שזה על מנת שהציבור יאכל כשר, אבל משתמשים בקולות שהכי אפשר, על מנת שזה יישאר עדיין מקום עם כשרות. לעומת זאת, יש רמה מעל, שזה מהדרין. רבנות מהדרין לדוגמה, שהם גם מכניסים אה, רכיבים, כל המוצרים הם מגיעים מהדרין, ומעל זה יש בדת שזה כבר עוד רמה אחת בפני עצמה. זאת אומרת, כל אחד אבל לפי הרמה שלו, לפי היכולת שלו, לפי הרמה הרוחנית שלו, לאט לאט ככה מטפסים. אז אני באמת, הרב, רוצה רגע לחזור להתחלה. שאלה, למה חשוב דווקא אה, לאכול כשר? קודם כל לעשות את ציווי התורה דבר ראשון, אנחנו חייבים לאכול כשר. כי אנחנו רוצים לשמור את ציווי התורה. כמובן שגם כאשר אדם אוכל דברים לא כשרים, הרמב"ן כותב שזה גורם לאדם עצמו, בטבע שלו, זה משנה את הטבע שלו למשהו אחר. כמו שאנחנו רואים, אצל אומות העולם, יש את הנושא הזה של אכזריות מאוד מאוד. כי הם אוכלים כל מיני דברים טמאים, שהתורה מגדירה אותם כטמאים. הם גם אוכלים חיות שהם טורפים. אנחנו מאוד אוכלים חיות שנטרפים. בדיוק. אתה אוכל כבש, עז. עלית, אתה עקיבא תלמיד חכם, בוודאי. כן, כן, אז הם אוכלים עשבים, אוכלים דברים, לא טורפים חיות אחרות. אתה רואה אצל אומות העולם שיש עניין של אכזריות, כי הם אוכלים דבר שהוא טמא, שיש בו תוואים של אכזריות. בכל פנים, אבל מעבר לזה... אתה מחפש את הכשרות הבסיסית. כן, אז עכשיו, כשרות בסיסית היא דבר טוב, ברור. אי אפשר להגיד שמי שאוכל כשר הוא לא אוכל כשר, זה כשר. ברור שזה קשה, אבל צריך לדעת, גם אם זה קשה, לפעמים הרבנות צריכה לוותר על כל מיני דברים כדי שלא להכשיל את מי שנכנס לאותו מקום. אני אתן לך דוגמה, יש תשובה של הרב, הגאון הרב שלמה משה אמר, בשם השלמה חלק ב', הוא כותב לגבי מסעדה שבסוף האוכל חלק מהאורחים רוצים להזמין גלידה חלבית, גם <coughs> אוכלים ארוחה בשרית. ומזמינים בסוף האוכל לגלידה חלבית, שאלו אם להשאיר את ההכשר של הרבנות או לא. הרב שם כתב להשאיר להם את ההכשר, ולמה? מכיוון שזה לא בשר וחלב ביחד, וגם לא מגישים את זה למי שלא מבקש. אז מכיוון שכך עדיף לי לא להכשיל את אלו שרוצים אה, לאכול כשר, שלא יאכלו נבלות וטרפות. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, עקיבא. אתה היית נכנס לכזאת מסעדה? <אז> לא נכנס, כי אתה לא, אתה לא רוצה להיכנס לכזה מקום, אבל הרבנות, מכוח המציאות שהיא לא רוצה להכשיל אלפים, אז היא מוותרת על הדברים. לכן, באמת, כדאי שאדם ירגיל את עצמו לאכול רק מהדרין, לאכול מהודה, כי כשאני אוכל מהודה, אין אה, פשרות. אוכלים רק דברים שאין, שהם בסטנדרט הגבוה, ויש מה לאכול. יש, שזה גם נמצא פה הרב יסר דורפמן שידאג לנו. כן, ברוך השם, ואין, מחסור אין באוכל. יש, מחסור, יש אוכל גם אם בקורונה, אומנם בקורונה קצת יותר קשה, אבל גם כן בקורונה. גם בקורונה, יש. בטיסות לחו"ל, במפעלים. אז הטיסות לחו"ל כרגע זה קצת בעיה. רוב המדינות, זאת אומרת, המצב היה דבר שאנחנו היינו אדומים, אז כולם היו ירוקים, אז לא הסכימו שאנחנו נגיע אליהם. עכשיו שאנחנו הפכנו לירוקים, אז כולם נהפכו לאדומים. אז יש איזה בעיה, אז משתמשים הרבה פעמים ברבנים מקומיים, אפילו שלפעמים... שם... רק להגיד, מגיעים למפעלים <coughs> שנמצאים בחו"ל בשביל באמת לבדוק את הכשרות, לפקח על הכשרות, רגע <coughs> לפני ששמים את הפלומבה וזה מגיע לה. לא רגע לפני, אלא מההתחלה עד הסוף. הייצור בחוץ לארץ חייב להיות בהשגחה צמודה בדרך כלל במוצרים, ברכיבים, שזה מורכב. יש מוצרים בסיסיים, כמו מלח או דברים כאלו, או סוכר, שאין שם השגחה צמודה. אבל בוא נגיד, ניקח את נושא הדגים. נושא הדגים הוא נושא, זה תלוי איזה דגים, יש דגים שיש בהם תולעים, אז צריך לבדוק תולעים, יש דגים שזה עם אור, ואז אין לי בעיה, לדוגמה פילה מושט. כל הכשרויות כולם לא שולחות תמיד משגיח צמוד למפעלים של מפעלי מושט, של, של, של מושט אה, אה, פילה. למה? בגלל שהוא מגיע עם אור. אם הוא מגיע בלי אור, אז זה כבר יש לנו בעיה עם השולחן ארוך, וזה כבר הרב יוכל להסביר יותר, אבל יש לנו את הבעיה שחייב סימנים בדגים. השולחן שולחן האור כתוב שאנחנו צריכים סימנים בדגים לדעת שהדג טהור. אם אני מקבל פילה דג בלי אור, אז אני לא יכול לדעת אם הוא כשר או לא. מישהו היה צריך לראות את הדג שהוא היה דג כשר. אז שם צריך השגחה צמודה. פילה מושט לעומת זה שהוא מגיע עם אור, אז אם זה מגיע עם אור, אני אפילו אם אני לא שולח לשם המשגיח, חוץ מפסח שיש לנו בעיות אחרות, אבל לעימות השנה, כל כשרות מספיקה לי לפילה, לפילה מושט עם אור. יש בחומרה היום שאחת הכשרויות שמחמירים שצריך לראות דק-דק בגלל שמורידים את הקשקסים ונשאר לי רק בית קשקס, הבית קשקס אם אנחנו רואים על העור יש כמו כיסים כאלו זה נקרא בית קשקס. אז יש כשרות אחת רק שמחמירה שצריך לראות דק-דק כי הבית קשקס לא מספיק כי כתוב שצריך לראות קשקסים. כל הכשרויות כמעט מקילות בזה ובוודאי שמי שאוכל את זה אז הוא אוכל דק כשר. אני יודע שיש לפעמים אנשים ששואלים את עצמם, מה יש בסוכריות או בשוקולדים, בסוגרים המתקים האלה, נגיד הג'ליטין, הג'לי הזה. כן. הם אוכלים, אומרים, לא, אל תיגעו בזה, זה יש בזה... אולי נדגיש את השאלה, כבוד הרב. יש כשרות שנקראת, מה יש בזה? זה כשרות שהיא מכשירה כמעט הכל. ואדם שואל את עצמו, מה יש בזה? למה עכשיו שוקולד זה סך הכל חלב, מרגרינה, קקאו, מה רוצים ממני? אז דבר ראשון, חלב עקום, שזה דבר אחד, שזה כתוב על שולחן ערוך, שזה דבר בעייתי. אבל אם נלך על הצבעים, כמו שאמרת, סוכריות. חלב עקום, הכוונה הרב מתכוון לחלב גויים. כן, חלב של גויים. חלב עקום, כן. לא חלב שהוא עקום, אלא אי אפשר ליישר אותו, את החלב הזה. <laughs> יש את הבדיחה הידועה על האחד שנתן לפרה שלו לשתות חלב עקום. ואחר כך הוא, הוא, הוא שמח, שאלו אותו למה אתה כל כך שמח, הוא אומר אני נותן לה לאכול חלב עקום והיא עושה לי חלב ישראל. <laughs> אבל כמובן שאם זה חלב עקום אנחנו לא יכולים לבוא ולסדר איזה חלב עקום, אז יש בעיה בשולחן ערוך לגבי חלב עקום. אבל מה שהערת לדוגמה על הסוכריות, הסוכריות זה מורכב גם מג'לטין. עכשיו יכול להיות מדבר אחר, שזה חזיר, בהמת טמאה, ויכול להיות מבהמה טהורה, ויכול להיות מדגים. זה דוגמה אחת. יש עוד בעיות, דוגמת צבע. אם אנחנו ניקח את הצבע האדום, E120. הצבע האדום הוא מורכב מחרקים, תכונים, סוג של כנימה מסוימת, שטוחנים את זה והוא כל כך חזק, הצבע שלו, שזה נותן תמצית לצבע אדום. אנחנו יכולים לראות, לפעמים קורה תקלות על הכיתוב, וזה לא באמת במציאות של גופי כשרות, לפעמים אנחנו רואים שכתוב בטעות E120. זה רק טעות כתיב, כי השתמשו ברכיבים, מה שכל השנה כתוב, בכיתוב, אבל, אבל בעצם זה, זה לא E120. אפשר לתת כשרות. יש על זה מחלוקת הלכתית, אם זה עבר שינויים וכדומה, אבל ודאי שזה לא יהיה מהדרין. במהדרין אנחנו לא ניתקל ב-120 שזה חומר צבע אדום שעשוי מחרקים. אז גם בסוכריות, גם בדברים כאלו, יש המון רכיבים. לדוגמה, ניקח לחם פרוס. לחם פרוס, מישהו יודע כמה רכיבים יש בלחם הזה? זה לא כמו שהיו עושים פעם אה, לחם. היום בלחם יש למעלה מ-127 רכיבים בכיכר לחם אחד. ומשגיח צריך לעבור על כל המאה ה-27 רכבים? אז הוא מקבל, בדרך כלל זה תערובות, נגיד תערובת של אפייה, אז הוא מקבל את זה עם השגחה, שבמפעל בדקו את כל הרכיבים. אז זאת אומרת, כל אחד מהמרכיבים מהמאה ה-27 האלו, עובר איזשהו השגחה. ברור, הוא חייב לקבל השגחה. צריך להיות משגיחים בכל מקום, בכל העולם, בסין, בהודו, בגובאי. נכון, בכל מקום בעולם כמעט יש משגיחים, גם במדינות עוינות יש משגיחים, לכן משתמשים בדרכונים זרים ובכדומה, בכל הדברים האלה. תמיד, בפקיסטן כבר יש ייצור, אפשר לראות סוכרות בפקיסטן, אני מכיר במקרה את המשגיח שיצא לשם, אז גם בפקיסטן, גם במקומות כאלה. המפעל מבין שיש לו איזשהו נתח שוק, נגיד היהודים או ישראל, שרוצים לאכול רק אשר, אז הוא... מתקשר לכשרות ומבקש מהם לשלוח משגיח? לא, זה היבואן. בדרך כלל יבואנים, הם אלו שדורשים את הכשרות. זאת אומרת, הם מסדרים את הכשרות, הם מבקשים, אנחנו רוצים עכשיו לייצר סוכריות, הם מוצאים את המפעל, ואז פונים לגוף כשרות שהם רוצים לעבוד איתו, והגוף כשרות אומר, אני צריך לשלוח לשם משגיחים לבדוק את המפעל, לתת דו"ח, ואז דו"ח לייצר אותו. בדרך כלל ככה זה עובד. או ששולחים מישהו שיעשה ביקורת ראשונית במפעל, לראות בכלל שאפשר להכשיר אותו. זה מדובר במפעלי ענק, אנחנו לא נשכוח שזה מדובר על דודי כיתור, שיכול להיות לנו בעיה בקיטור, קיטור זה, אני מאמין שהציבור יודע, זה כמו בוילר שנותן עדים, שהבישול נעשה על ידי עדים. דווקא דווקא, זה מעניין אותי על הנושא הזה, מגיע איש יהודי, חרדי, לאיזשהו מפעל בסין, בעל הבית סיני, איך הוא מקבל בכלל את ה... יהודי הזה שמתחיל לחטט לו בכל הצינורות, או בכל המפעלים, הם מבינים בכלל מה רוצים מהם? לא תמיד הם מבינים, אבל לכן עושים את הביקורת לפני ומסבירים להם מראש מה אנחנו צריכים. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים להכשיר את הבוילר, אז אנחנו אומרים, אנחנו צריכים שהכלים יהיו נקיים. אנחנו צריכים שרק היהודי, המשגיח הוא זה שידליק את התנורים, כמו בטונה. בטונה, רק המשגיח מדליק תנורים. יש ויש כשרויות, זאת אומרת, יש בזה נושא הלכתי. עד היכן, אבל בכל אופן, במהדרין, בבד"צים, יהודי הוא מדליק את התנורים של אתונה, מכניסים את אתונה לבפנים, יש כאלו אומרים שהמשגיח יעזור להם להכניס את העגלות לבפנים, בגלל שהתנור נשאר חם, אבל בכל דבר ודבר הם מקבלים לפני זה, לא שזה הפתעה למפעל, שום מפעל לא יכניס <אח> אותנו לא לביאור, לבית שלו. ברור שזה, אבל בעלי המפעלים משתפים פעולה עם הדבר כזה? כן, מי שלא משתף פעולה, יש מי שלא משתפים פעולה, <אז> ואז אז ה... אז אנחנו עוצרים את הייצור <אמן> וחוזרים, <אמן> והיבואנים אלו שמפסידים מזה הרבה כסף, כי לדוגמה בסין אתה לא, מת... אתה לא מתחיל בכלל לעבוד בלי שאתה מעביר כסף, <אמן> היבואן חייב להעביר בערך שליש מהכסף של הייצור, <אמן> כי אם לא, לא ייתנו בכלל להתעסק עם זה. ואז היבואן פה השקיע, ואז אתה מנסה לפחות לנסות לעזור שהיבואן לא יפסיד, אם אפשר לייצר. לפעמים אנחנו חוזרים בלי ייצור בכלל, וזה הפסד מאוד כספי, הפסד, הפסד גבוה, גם כן מלונות, טיסות, וחוץ ממה שהוא שילם למפעל. שאלה, שאלה נוספת, כן, כבוד הרב? לא, זה מאוד חשוב גם לחדד לצופים העיקרים שלנו, הנושא הזה של רכיבים בכשרות עקיבא, צריך להביא בחשבון, שאם נגיד יש תמצית טעם, לצורך העניין, תמצית טעם לפעמים יכולה להיות מורכבת מלמעלה משלושים מרכיבים. אז כאשר בן <אדם>, אדם מסתכל, רואה E 120, למשל הרב פה דיבר על E 120, זה דוגמה אחת. מה קורה לגבי תמצית טעם שיכול להיות בענבים? זה יכול להיות בעיה של יין נסך. כל מיני דברים שלפעמים יכול להיות, אם יש בזה שעורים או חיטים, אז יכול להיות בזה בעיה של איסור חדש. חלק מהתקופה של השנה. יכול להיות בזה בעיה של מאכלות אסורות, כמו שהרב אמר, לגבי דברים שנעשים מעצמות של בהמות טמאות וכדומה. לכן, מאוד מאוד חשוב להקפיד על הדבר הזה. ההכשר שנקרא, מה יש בזה, הוא חסרון ידיעה. זה פשוט חסרון ידיעה ולא להבין את השור. לא, לא לאכול את ההכשר הזה. כן, יש לי קרובת משפחה שהיא כימאית במקצועה. היא הייתה בהולנד. Uh, תקופה ארוכה, לא נגעה בשום דבר חוץ מירקות. היא אמרה שאפילו בלחם שמים שומן חזיר, ברכיבים שבלחם. לכן מאוד מאוד חשוב להקפיד, בפרט מחוץ לארץ על הדבר הזה. ועוד נקודה אחת, עקיבא, שהייתי רוצה לחדד, אפילו שזה דבר פשוט, אבל כן לחדד אותו, כי ראיתי שאנשים נתקלים בזה. Uh, לפעמים אנשים הולכים לחוץ לארץ, לכל מיני מקומות, שאין שם כשרויות בכלל. והוא מאוד מאוד מקפיד לא לאכול דברים טמאים. הוא אוכל רק מה שמותר בבית. הוא אוכל תרנגולות, יונים, הוא אוכל רק שברים, בשר בקר. אבל מי שחט את העוף, ומי מלח את העוף, ומי ניכר את החלב מהשור, מי עשה אז לכן, צריך לדעת. הדברים הללו הם דברים שצריכים להקפיד עליהם. אתה הולך לחוץ לארץ, קח איתך חבילה. שזה, אלא אם כן יש שם מקום שאפשר להיכנס, שאתה יודע שיש מי שעשה בשבילך את העבודה, בכבוד. ישנם אנשים שחושבים... הרב דורפן מנשק, הרבה, ברוך השם, גופי כשרות, שאנחנו יכולים להיות רגועים, שיש כשרות שניתן לי וניתן לאכול. בהמשך למה שהרב אמר על חוץ לארץ, תגיד עכשיו אני נוסע ליוון, או לכל מקום בעולם, יש שם סטארבק, זה הבית קפה הכי פופולרי ונפוץ, זה יכול לשבת לשתות לי, זה... קטן. דבר אחד להגיד לגבי החוץ לארץ, כמו שהרב אמר, יש עוד מושג שאנשים חושבים שכשרות זה מצוות התלויות בבית, בארץ ולא בחוץ לארץ, זאת אומרת הם יוצאים לחוץ לארץ ומתירים המון דברים שבבית הם לא מכניסים, וזה גורם לקלקול, בגלל שידוע הגמרא שאומרת שאדם עשה עבירה ושנה בה נעשית לו להיתר, זאת אומרת מה היא נהפכת להיתר זה הרי אסור, אלא האדם עצמו כבר לא יכול להיות, הוא יגיד שהוא נכשל, אז אם פעם אחת בחוץ לארץ התרת לך איזה משהו שאתה בארץ מחמיר על זה, גם בארץ אתה בסוף תגיע ותקל בזה. לגבי קפה, בקפה יש לנו המון בעיות. המכונות קפה האלו זה מכונות שגם כן משתמשים בהן עם חלב, אז יש שם חלב אקום כמו שהסברנו בהתחלה. קפה ללא טעמים, אם אנחנו לוקחים מקום, ש... המים גם כן מקום שהוא לא בושל בו משהו, אנחנו מוזגים קפה לקפה ללא טעמים, אין איתו בעיה בעולם. אם זה גם נס קפה וגם קפה ללא טעמים. בנס קפה צריך לשים לב, לפעמים יש נס קפה שהוא בא, מגיע עם חלב ביחד, עם אבקת חלב ביחד, אז גם כן אנחנו נכנסים. אני מדבר על קפה טהור, שזה מותר לשתות בעולם, גם אם אנחנו רואים בסופר, לקנות שקית של קפה, ללא טעמים 100% קפה, אפשר לשתות את זה בכל העולם. יש כמו שמועה כזאת, קוקה קולה נגיד, אפשר לשתות בכל מקום בעולם, זה נכון? קוקה קולה זה נושא מאוד מורכב. לפי הרב לנדו, שהוא נותן את הכשרות, הכשרות שלו נותנת עד היום את המפעל, למפעל הרקז, אז הם אומרים מפורש, הוא כתב את זה, הוא הוציא מכתב לפני שהוא נפטר באותו שנה, והוא כתב שפשוט זה מכשול לציבור. ולעומת זאת, הרבה רבנים אה, מקלים, הם טוענים שזה ביטולים ודברים כאלו, כל אחד ישאל את רבותיו בנושא הזה של הקולה, כי זה נושא מאוד שנוי במחלוקת, וחבל להיכנס לזה, אני לא אוכל לעזור, כל אחד ייקח את זה לכיוון שלו. כן, כמו שהרב אמר, אני אולי רק אוסיף אה, להסביר, להבהיר את הנושא הזה. אה, יש אה, את התמצית של הקולה, היא נעשית בשתי מפעלים בעולם, שני מפעלים, כאשר התמצית היא, היא מרוכזת מאוד, היא מגיעה מזה למפעלים לכל העולם. במפעלים שנמצאים בכל בעולם, יכול להיות שינויים בממתיקים למיניהם, כל מיני סוגי ממתיקים. אחד מהם זה הגליצירין, גם כן, שהגליצירין הוא מופק בדרך כלל מן החי, ויכול להיות מן הצומח. הרב לנדו מאוד מאוד מקפיד שזה לא יהיה מן החי, שזה לא יהיה מופק מן החי, כי אם זה מן החי, זה דבר אסור. אבל, ולכן מאוד מקפידים בכשרות של הרב לנדא, יש גם מפעל מסוים, שהוא פועל כמה חודשים בשנה, בשביל הכשרויות של הרב לנדא, וגם זה מגיע לחלקו, מגיע לארצות הברית, למקומות כאלה, שהגליצירין הוא מופק מצמחים. אבל מה הבעיה? הבעיה מתחילה... משאר המקומות שהגליצרין הופק מן החי. בזה יש מחלוקת גדולה בפוסקים, כמו שהרב אמר, שהרב לנדו מאוד החמיר בדבר הזה. הרבנות הראשית לישראל הוציאה איזשהו הם, פסק שעליו חתומים הרב רלב"ג והראשון לציון, הרב יצחק יוסף, שאפשר לסמוך על ביטול כי הגליצרין הוא לא עומד לבד, ומכניס, מוסיפים גם סוכר. אז מילא הוא כן בטל בשישים, כי זה נקרא, יש הגדרה הלכתית שנקראת זה וזה גורם. שניהם גורמים, אז מילא יש פה ביטול. כמובן, עוד פעם, עקיבא, אתה שואל, אם זה עכשיו מצווה לשתות כזה דבר? לא. לא דחוף. אם זה מהדרין? גם לא. אם יש מישהו עכשיו שואל, מותר או אסור? אם יש על מי לסמוך? יש, אבל זה רבנות. הפתרון שאני יכול לתת להם, בחוץ לארץ, ספרייט אפשר לשתות בכל העולם, גם הרב לנדו אמר את זה, נכון יש, להיום. יש את הספרייט, אפשר לדעת מה יהיה. עכשיו אנחנו רואים בזמן האחרון נכון של יבוא מקביל, שמגיע מאוקראינה וכאלה מקומות, מה, מה דינם? זה מה שהרב אמר, בדיוק מה שהרב את כל הנושא זה אותו נושא, אין הבדל. מה שהרב דיבר, דיבר גם על זה, מה שהרב הראשי חתם על זה, וגם הרב רלב"ג, הם חתמו על הנושא הזה, לטענתם, מה שמגיע מאוקראינה, זה מגיע משם מתמצית שמגיעה מהמפעל הכ אבל יש מעוררים, לכן כמו שהרב ציין את זה, הרב הסביר את זה בטוב טעם, את כל הנושא הזה. הרב יוסף דורפמן, תודה רבה שהגעת לרעיון איתנו, הרעיון באמת מרתק ונושא כל כך חשוב, ואנחנו מודים לך, גם כמובן הגאון הרב ירון אשכנזי, ואני מזכיר לכם, צופי דברות היקרים, אם אתם רוצים לשלוח שאלה לקלנה שידור, והרב ירון אשכנזי יענה לכם, תשלחו לכתובת שמופיעה כאן למטה, ואנחנו בעזרת השם נענה לכם על השאלות ההלכתיות, הרב. ברשותך יש לנו עוד איזושהי שאלה, כמה שאלות מהצופים. שלום לכבוד הרב, האם מותר להשתמש במגבונים בשבת? במגבונים זה עוד פעם סוגיה קצת מורכבת, אולי נגיד קודם כל את המסקנה. המסקנה היא שלאשכנזים של... ראוי להחמיר שלא לעשות בנחת. יש כאלה שהחמירו לנגב רק בנחת. מרן הרב עובדיה הקל להשתמש במגבונים גם כרגיל. גם במגבונים כרגיל, אנחנו מדברים על מגבוני נייר, לגבי מגבוני בד, גם בזה יש מחלוקת, יש מחמירים במגבוני בד, יש מקלים במגבוני בד. בעיקרון אפשר להקל כמובן להלכה למעשה, אפשר להקל בזה והסיבה, נסביר את הסיבה כדי שאנשים יבינו. הרי בתחילת התוכנית הייתה, עקיבא שאלת אותי לגבי הסמרטוט ואמרנו שאסור לסחוט את הסמרטוט כי זה נקרא אה, מלבן. כל העניין של הסחיטה היא אסורה, איך פה זה יהיה מותר? יש אה, אחד מגדולי הראשונים לפני 800 שנה בשם הריטווה, אלשווילי, אה, אה, זה השם משפחה שלו, היה גר בגרוזיה, הוא אה, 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 כתב לגבי הגמרא במסכת שבת, שאסור לסחוט זיתים וענבים בשבת, זה סחיטה מן התורה. שם מבואר שאם אדם רוצה לרחוץ את עצמו בזיתים וענבים, זה מותר. ולמה? מכיוון שזה סחיטה לרחיצה. מה, מה יש בסחיטה לרחיצה? כותב הריטווה, כל סחיטה שהיא לאיבוד לגמרי, היא לא מוגדרת כסחיטה. כי אני לא שמתי אותה באיזשהו מקום, באיזה כלי, זה פשוט הלך ישר לאיבוד. ואותו דבר גם פה כותב מרן הרב עובדיה, הסחיטה של המגבוני היא פשוט הולכת לאיבוד, אין פה שום מטרה, רק לרחיצה, הוא צריך לרחוץ את התינוק, ולכן מותר. יהיה מותר. תודה רבה לרב על זה. שאלה נוספת, אם בירכתי על לחם ולא היה משקה על השולחן, ואני מוסיף משקה על השולחן, האם אני צריך לברך על המשקה? הברכת המוציא פותרת גם אכילה וגם שתייה. כאשר בן אדם עכשיו, למשל, דוגמה, מברך ברכה שהיא לא המוציא, אז euh, הוא צריך לברך על השתייה שהוא שותה. אם הוא בערך ברכת המוציא ושותה בתוך הסעודה, מכיוון שהשתייה היא חלק בלתי נפרד מהסעודה, והוא קבע את עצמו על סעודה של המוציא, אז צריך לא, אז הברכה של... שהכל שהוא צריך לברך על השתייה, הוא פטור ממנה. כי הוא אוכל המוציא. צריך להדגיש... גם כשהשתייה לא הייתה. גם כשהשתייה לא הייתה. וצריך להדגיש שכל זה דווקא בשתייה רגילה, או שהיא לא גפן. אבל אם זה יין, יין, כן, אנחנו מברכים בתוך הסעודה. אפילו שאדם עשה המוציא, אם עכשיו הוא שותה יין, הוא כן צריך לברך. אבל אם הוא שותה אלכוהול, אבסולוט, אני יודע מה, ערק, <laughs> קוניאק, בירה. אומרים שזה ראשי תיבות יעקב, yeah. אבל זה בלי היין, יין ערקוניאק בירה, זה... אז... אם הוא שותה יעקב? יעקב בלי יין, בלי איוב, יע... בלי יין, אז זה הוא לא צריך לברך, אבל אם הוא שותה את היין, הוא כן צריך לברך באמצע סעודה. תודה רבה לרב על התשובה הזאת. שאלה נוספת שהגיעה לנו מהצופים, לגבי... הנה זה הרב. או, האם מותר לשים ג'ל בשבת? ג'ל מה? ג'ל השיער. אה. האם מותר לשים ג'ל על השיער בשבת? קודם כל צריך להבין מה הבעיה, מה השאלה בכלל. למה שיהיה אסור עקיבא? <אז> לא יודע, זה חומר, דבק, לא יודע בדיוק, אני הרב כמו שאתה אומר, ג'ל זה... בחור, אין לך ג'ל. <אז> לא. <אז> כן. אז אני אסביר. יש לנו גמרא, גמרא אומרת שמשחה אסור למרוח בשבת, משחה. משחה, אומר רש"י, שמן אב. שמן עבה, כל דבר שהוא שמן עבה, שאני מורח אותו על גבי הזה והוא צף על גבי הבשר, שמן עבה הוא אסור, הוא איסור של ממרח, זה נקרא איסור ממרח. פסמים? אחד, פסמים זה לא שמן, אה. שמן עבה, לא שמן גם רגיל. שמן רגיל, אין בעיה, זה נבלע בבשר. השמן שהוא צף. הוא גם לא ממרח. שמן שהוא כמו משחה, כמו השם המשחה שלנו, משחה, אנחנו נוקטים שזה אסור. לכן, ג'ל על השיער, כשאתה שם ג'ל, זה דבר שהוא צף על השיער. יש כאלו שבאמת זה קשה להם לקיים את ההלכה הזאת, למה? השיער שלהם, הקדוש ברוך הוא נתן להם מתנה מיוחדת עם השיער, הוא עומד כמו הקוצים של... והדרדרים. הוא צריך בשביל להשכיב את, ה את השיער, הוא צריך לשים ג'ל. הוא בא באמת ב מתוך מצוקה, זה לא שהוא צריך עכשיו להתייפייף או משהו כזה. יש אנשים שרוצים אה, לסלסל את הפאות, דתיים, צריכים אה, לשים ג'ל. בכל אופן, בשבת אין פתרון, אסור לשים ג'ל בשבת, יש בזה איסור של ממרח. תודה רבה לרב על התשובה על השאלה הזאת, ותודה תודה רבה לרב על עוד תוכנית מחכימה ומעניינת. אני מזכיר לכם, צופי דברות היקרים, אם אתם רוצים לשלוח שאלות לשידור, פשוט לכתובת וואטסאפ שמופיע למטה, תשלחו, זה יגיע לכאן. מכאן לרב, ומהרב חזרה לכם לשידור. אני מודה, תודה רבה לכם, צופי דברות על היקרים שצפיתם בתוכנית הלכה למעשה, תודה רבה לרב יוסף דורפמן, שהחכים אותנו בכל נושא הכשרות, תודה לגאון הרב רון אשכנזי, תודה רבה לדוד חניה שנמצא מאחורי הקלעים, תודה רבה לצלם אילן, שעזר <laughs> פה בכל התוכנית שתצא לפועל. אנחנו נתראה בשבוע הבא ביום רביעי בשעה שמונה בינתיים, שיהיה לכם המשך יום יפה.